בואו תשמרו מה זה גבורה יהודית. בשואה היומה, שני גדולי ישראל, לא זוכר את שמם, שבאו אליהם, בא איזה עשיר אחד גדול, לשאול אותם בשאלה דחופה, באמצע תופת השואה. מה השאלה שיש לו לשאול בזמן המפחיד הזה? בואו תשמעו מה זה גבורה של יהודי. היי, אחים יקרים, אותו יהודי עשיר גדול, הולך לשני גדולי ישראל ואומר להם, רבותיי, יש לי שאלה. מה השאלה? יהודי יקר. אמר להם, תדעו לכם, אני עשיר גדול. יש לי נכסים, יש לי כסף, לא חסר לי כלום. הבן שלו הכניסו אותו לרכבת באושוויץ, והוא בדרך למשרפות. עוד לא. הרכב אותו לא יצא לדרך. העלו אותו למעלה. יש שם כמה שעות עד שהיא תצא לדרך. הוא היה מאוד מקושר, כמו שאמרנו, עשיר גדול, והוא היה בקשר עם הקצין שם, אחד הקצינים שם. אומר להם הרבנים, הגעתי לקצין שם, אני מכיר אותו, והוא אמר לי, תשמע, תביא לי סכום כסף מסוים, אני משחרר את הבן שלך. לא חסר לי כסף, כמו שאמרתי, הכסף עליי פה בכיס. אבל מה שאני יודע, רבנים יקרים, אני יודע שברגע שהוא ילך לקחת את הבן שלו, אותו חייל שאחראי שם על הרכבת, הוא חייב לתת דוח כמה ילדים הוא שם שם באותה הרכבת, ואם יחסר שם אחד, לא יעבור על זה בשתיקה. וברגע שהוא יוריד את הבן שלו, הוא יצטרך להשלים שם עם ילד יהודי אחר. רבנים יקרים, האם מותר לתת לאותו קצין כסף שהוא ייתן לו את הילד בחזרה, אבל במקום זה הוא צריך לקחת ילד יהודי אחר ולשים אותו למוות או אסור? איזה שאלה מפחידה. אבא מבקש, יש לו את כל האופציות לקחת את הבן שלו. תראו מה זה, בן אדם בתופת יכול להציל את הבן שלו ממוות, בנו יקירו, והוא בא לשאול את הרב, יש לך כסף, יש לך קשרים, מה אתה בא לשאול את הרב? גבורה יהודית. היי, הרבנים מסתכלים עליו ואומרים לו, יהודי צדיק, יהודי קדוש. היי, כמה אתה גדול. תדע לך שהדם של הבן שלך לא יותר חשוב מדם של ילד יהודי אחר. לכן אסור לך לשחרר את הבן. אותו יהודי מנשק את הידיים של הרבנים והולך לכיוון מסילת הרכבת. הוא מגיע ממש כחצי שעה לפני שהרכבת צריכה לצאת לדרך. הקצין רואה אותו, אומר, נו, הבאת לי את הכסף? אומר לו, איפה הילד? לא, שמתי לך אותו בקרון הראשון ליד החלון. ליד החלון, שם הקרוב, אני אבריח אותו, הכל בסדר, תביא את הכסף. אומר לו, אפשר לראות אותו? אומר לו, בטח. הוא הולך בצעדים מדודים לכיוון הקרון הראשון. הילד רואה אותו. אומר לו, אבא, באת לקחת אותי? אבא, באת לקחת אותי? הוא מסתכל עליו, הוא תופס לו את היד. הוא נשק לו את היד, ועוד פעם הוא חוזר לקצין. הוא אומר, נו, תביא את הכסף. הוא אומר, אני יכול להגיד לו כמה מילים? לא, כן. הוא חוזר עוד פעם לשם, מתקרב סמוך לרכבת, מוציא את הראש של הילד מהקרון, שם על הכתפיים שלו. אומר לו, בן שלי, אבא אוהב אותך. הוא לא, אבא, אתה לוקח אותי. אומר לו, תדע לך שאני אוהב אותך. היי, אחים יקרים, תראו מה זה גבורה. הוא יכול להציל אותו. הוא נפרד ממנו בבכי קורע הלב, הילד חוזר בחזרה לקרון, ואבא מסתובב והולך. עומד בצד, רואה איך הרכבת נוסעת, הוא יודע שהבן שלו הלך. אחים יקרים, זו גבורה יהודית. יש לך קשרים, יש לך כסף, תציל את הבן שלך. מה, הבן שלי, הדם שלו יותר גדול יותר מדם של ילד אחר? אולי היה מוכן. זו גבורה יהודית, אחים יקרים. זו גבורה יהודית. האמונה, הביטחון בקדוש ברוך הוא,
לא הגוף, הנפש שקשורה לאבא שבשמיים. אנחנו רואים עכשיו יהודים, עשרות אלפים סובלים בעולם. מיליונים, כ2.5 מיליון כבר חולים. אנחנו לא מבינים דרכי השם. אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא רוצה בקרבתנו. אבא רוצה שנצעק אליו, אבא! די, אנחנו רוצים את הקרבה, רוצים אותך, רוצים להתקרב אליך. אנחנו מבינים שלא התנהגנו בסדר, אנחנו לומדי התורה, לא החילונים. לא התנהגנו בסדר. מזמן התפילות דיברנו, לא התפללנו כראוי, ברחנו מהתפילה, עשינו טובה שהתפללנו, שלמדנו, למדנו קצת וברחנו, דיברנו, פטפטנו, לא עשינו מצוות כראוי. זלזלנו בחבר הקדוש ברוך הוא מרחיק אותנו מהחברים, שם אותנו בבית. אנחנו מבינים, לא מחפשים אשמים, כל אחד להסתכל על עצמו איפה אנחנו אשמים. זה גבורה. לא להסתכל איפה השני אשם, איפה אנחנו אשמים.